צופים יקרים שלום, עוד תוכנית של ללא מעצורים, איתי איציק צ'יפרוט, אריק בן יהודה, אני פרי נובוטני. על מה נדבר היום? ניגש ישר לעניין, יש לנו כמה דברי פתיחה. קודם כל, אני באופן אישי מחכה עדיין להחזר האגרה העודפת ששילמתי כחייל מילואים. הייתה איזושהי תביעה ייצוגית, אני מחכה לטלפון. כל פעם שהוא מצלצל אני חושב שזה אראלה מאגף כלי ירייה שאולי רוצה להחזיר את הכסף, בינתיים זה לא קורה. מה עם המצב הביטחוני? הוא כמובן, כולנו חיים פה במדינה, רובנו אני מקווה, ואנחנו רואים שהמצב לא בהכרח יותר טוב, עדיין יש כותרות על איום ממזרח, מכיוון ממלכת ירדן, שאולי איננה המדינה החזקה ביותר, חוששים מכל מיני מיליציות מכיוון מזרח. והייתה את התקיפה בקטר. התוכנית הזו עולה כבר משהו כמו שבוע לאחר התקיפה, אולי קצת יותר. האם האמירות של הגורמים הערבים שהתכנסו ומדברים על איזושהי תגובה, האם זה יוביל לתקיפה? אני מעריך שלא, אבל בהחלט עדיין כל מיני גורמים שיושבים בגבולות שלנו, אולי בתוך הגבולות שלנו ושומעים, יכול להיות שזה יעודד קיצוניים לכל מיני מעשים קיצוניים, אז אנחנו צריכים לצערי להישאר ערניים, אנחנו עוד לא יצאנו מהאירוע הזה. אבל יש לנו משהו קצת יותר אופטימי, יש לנו את הרקע המעניין של אריק. אריק, מי שזוכר, תוכנית קודמת, היה לו רקע שהוא צילם באופן אישי של סדרת רובי כדוריות, מה שנקרא רובי ציד, יפהפיים ויקרים. יש לו עכשיו עוד כמה תמונות. אריק, אתה תעשה לנו רגע, אם אתה יכול, איזשהו מעבר בין התמונות. תכף אנחנו נראה איזה 2-3 תמונות ממנו, הוא צריך להחליף רקעים בזום, אז אני קצת מקשה עליו. אבל הוא יספר לנו על הנה, עוד תמונה, ונדמה לי שהייתה לך עוד אחת. לא, יש לי עוד, התמונה הזאת, זה החנות. אז ספר לנו, כן. זה, הפירמידה הזאת, אתה אומר, זה לא במצרים? לא, זה בממפיס, כן, וכל הדבר הזה זה חנות נשק, מחנאות, הכל הכי מדהימה שיש, והקצה של הפירמידה הזאת זה מסעדה גדולה עם נוף ותצפית. מדהים. מה שאנחנו רואים בתוך זה אגף האקדחים והרובים. הדלפק הזה הוא כמעט אינסופי. מעבר לדלפק הזה יש כמה מטווחים פנימיים שנמצאים גם בתוך המבנה היפה הזה. באיזשהו מרחק, באיזשהו סגירה, או זה מטווחים, זאת מטווח אומרת, סגור. נשק חם, זאת אומרת, כן, כן, דלתות ואטימת אתה רעש, שומע קולות של ירי שמה. כן, הרובים שאתם הבתות רואים כאלה, פה כן, אלה רובי צלפים וואו, עם קליברים מאוד גדולים. אין לי מושג מי עושה בהם, מה עושה בהם. גם הדברים האלה שהם מאוד מעניינים. הרובי ציד, מה שמופיע ברקע שלי פה זה אלה רובים עם עיצוב אומנותי. כל רובה עולה באזור בין 7,000 ל10,000 דולר. גם הדברים האלה, זאת אומרת, מקורב את כל העיצוב וכל מה מדהים. שהשקיעו ברובים האלה. בקיצור, זה גן עדן לאנשים כמונו שאוהבים את זה. בתוך המבנה הזה יש גם נחל, גם סירות מדהים. ומעלית זכוכית שעולים בתוכה ומשקיפים על הכל, זה לי חוויה. יצא להיות בבאס פרו שופס, שזה בעצם השם של החנות. יצא לי להיות גם בפלורידה וגם בנבדה, בלאס וגאס. זה פשוט גן עדן לחובבי הז'אנר, מה שנקרא. אתה נכנס, לפחות בסניפים שאני הייתי, שני הסניפים שאני, לא היה כל כך גדול כמו שאתה מתאר, אריק, אבל היה מדהים. אתה נכנס, קודם כל אתה נתקל בחוץ בפריטים שלא יכולים להיכנס פנימה. או יכולים להיכנס, אבל בסירות, בקייקים. כשאני מדבר על סירות זה לא איזה משהו כזה קטן, כן? סירות מנוע שאתה גורר עם ג'יפ גדול, שאותו לא ראיתי שמוכרים שם, אבל חוץ ממנו יש את הכל. ופשוט באמת כל מה שקשור לקמפינג, ואצלהם קמפינג זה לא משהו מסכן, אנחנו היינו קוראים לזה גלמפינג כאן אצלנו. הכל על הכל, באמת הכל כולל הכל, וכמובן שיש את החלק של הנשק. פשוט דבר מדהים, אתה יכול לבקש, יוציאו לך, אתה יכול במרכאות לשחק, זאת אומרת למשש, לגעת, לנסות, פשוט דבר מדהים. כמובן תחמושת נמכרת, תחמושת, אביזרים, תחמושת נמכרת ללא איזשהו פיקוח. פשוט גן עדן. ומצד שני היה לנו השבוע את הרצח, וואי, אני גרוע בשמות, של
איש המדיה תומך ישראל, איציק, אתה יותר בעניינים האלה, תזכיר לי את שמו, שנאם בכינוס ונורה על ידי, צ'רלי קירק אתה מדבר. תודה רבה, כן, כן, אני מתנצל, לא, אין כוונה לפגוע חלילה בזכרו, אבל גם זה באיזשהו מקום השפעה של התיקון השני לחוקה ואיזושהי נשיאת נשק בעיניי קצת מופרזת, יש מי שמבקר אותי גם על הנושא הזה, אני חושב שכן אני, צריך פה איזשהו איזון, כן, כן, איציק, איציק, נשארת חבר אחרי האייטם האחרון שלי על זה שאתם לא צריכים לשאת נשק, לא יודע, זה שאתה תראה, בתוך, ישנתי על זה קצת והחלטתי החלטת, שאנחנו נשאר יש. חברים למרות חילוקי הדעות הקשים. תודה, תודה. אפרופו חילוקי דעות, ישבתי עם עורך דין מארצות הברית שביקר בארץ, ויצאנו לשבת, ואנחנו מכירים הרבה זמן, חברים, והוא ידוע בדעותיו, הוא מתנגד לנשק, ואני ידוע, לפחות בהגדרה, כמישהו שבעד נשק, וישבנו קצת להתקוטט במרכאות על הנושא הזה, וגילינו שהדעות שלנו זהות, אז אמרתי לו, נשק צריך להיות ברישיון, הוא אומר, בדיוק, וצריך לבדוק רישום פלילי. הוא אומר, בדיוק, וכאילו, שורה תחתונה, אבל כל מי שאין לו רישום פלילי וזה צריך להיות זכאי לנשק. הוא אומר, כן, בדיוק. אז, אז זה פחות או יותר ככה קצת מצחיק, המתנגד והבעד. טוב, אנחנו עוברים לנושאים שלנו, אנחנו רוצים לדבר בתוכנית הזאת על מספר נושאים, אנחנו רוצים לפתוח בפיגוע שהתרחש בשעה שאתם רואים את התוכנית הזו כבר לפני משהו כמו שבועיים במלון צובה. לא היו שם הרוגים לשמחתנו, אבל נדמה לי שהיו שם כמה פצועים, אחד פצוע קשה אם אני זוכר נכון. וזה יהיה אייטם ארוך, כי יש לנו כמה היבטים לזכור את הנושא הזה. לא בטוח אגב שהפאנל כאן מסכים על כל הנושאים, לא דיברנו על זה מראש, ככה זרקתי את הנושאים וכך עולה. ואנחנו רוצים לשאול על סבון נגד עופרת, בערוץ שלי, בקבוצה שלי בפייסבוק לעירייה בישראל, אותו שם כמו ערוץ, יש אדם שהעלה פוסט בנושא הזה, סבון נגד עופרת, האם זה טוב, לא טוב, אריק יתייחס בקבוצה, נבקש ממנו גם להתייחס עכשיו, ונראה מה אנחנו מספיקים, יש לנו עוד כמה נושאים, אבל בואו נתחיל בבקשה בפיגוע במלון צובה, אני מדבר כבר הרבה זמן, אולי מישהו מכם רוצה לתאר את זה, איציק, אתה כתבנו לענייני ביטחון, אתה יכול ככה לספר מה היה למי ש... בגדול מה שאני מכיר מפרטי האירוע זה בחור שעבד במלון, יש ויכוח האם הוא עסק במלון או לא, פחות רלוונטי לעניין המבצעי של הסיפור, בחור שעבד במלון בחדר האוכל, באיזשהו שלב נותן איזושהי צעקת אללהו אכבר, לוקח סכין ומתחיל שם לתקוף את האוכלוסייה למעשה, את מי שנמצא בחדר האוכל. שוטר אני אגב שנמצא מבסוט אני מבסוט מהצעקה הזאת שלהם. כן, זה נותן עוד איזה שנייה של שימו כן, לב זה מה לא, קורה. זה משהו, כאילו, כן, סליחה, אני קצת מלגלג, בחצי לגלוג, אבל בוא'נה, לא, לא, זה נכון. זה נוח שהמפגע שלך מכריז, נותן איזה צעקה. ואז ברור שלא מדובר באיזושהי קטטה, אנחנו רגע נכנסים לניתוח, אבל אז אתה מבין את קטטה או כל מיני, הכוונה כן, בדקירה למעשה, כן, זה כן, נכון. אי הבנה, כן. קצת כמו ההתראות תמשיכו, המקדימות תמשיכו, של חבר'ה. פיקוד העורף שהתרגלנו אליהן, כן, אה, שנותן לך שנייה קריאת כיוון כזאת או אחרת. כן, בכל מקרה הוא לוקח סכין, מתחיל לתקוף, לדקור, שוטר שנמצא שם באירוע משפחתי, אם אני זוכר נכון, אזכרה או כן, נכון, משהו נכון. כזה, לא אירוע משמח, נמצא שם, מזהה את התקיפה, חותר למגע ומחליט לנטרל את המחבל בידיים חשופות. הוא טוען שזה גם בגלל הקרבה וגם בגלל שהוא לא רצה לגרום שם נזק, למעשה להשתמש בירי בתוך חדר האוכל. יחד איתו, לפי הדיווח לפחות, מנהל חדר האוכל גם כן מצטרף, ויחד הם מצליחים להשתלט על הדוקר, מנטרלים אותו, קושרים אותו, עד שמגיעים כוחות הביטחון והוא נמסר לידיהם. היו שם שני פצועים עד כמה שאני זוכר, אחד מהם הוא כן. קרוב משפחה גם של השוטר. באמת, אוקיי. כן, בפער גילאים אגב, אם אני זוכר נכון, היה שם גיל 20 ומשהו ו-60 ומשהו, אני לא, אם אני טועה סליחה, אבל כן. פחות או יותר, כשאחד מהם הוא קרוב משפחה, דוד או משהו כזה של השוטר, וזהו, זה ככה פחות או יותר המקרה תודה, תודה. בגסות. אני יכול לספר לכם שאני מכיר ממש טוב את חדר האוכל הזה. זה מלון שמשום מה משמש לא מעט ספציפית לכנסים, ושיצא לי לדבר בהם או להיות נוכח בהם, וממש ממש מכיר, לא יודע בדיוק איפה זה התרחש, בתוך חדר האוכל, מכיר ממש טוב את חדר האוכל שם. אני ממש יכול לדמיין איך זה קרה.
ומבחינתי הייתי שמח לחלק את הדיון לשלושה חלקים. פעם אחת, להגיד מילה על מה שנקרא האיום הפנימי. כי המאבטח בכניסה למלון הוא לא זה שיעיל כאשר אנחנו מדברים על חדר אוכל, שאגב, אמרתי שאני מכיר, הוא נמצא בקומה -1, יש איזשהו מרחק מהכניסה, מאיפה שנמצא המאבטח. שנית, אני רוצה לדבר על זה, על האקדח שכביכול לא נוכח שם. כי אם אתם זוכרים, יצאה הנחיה שאתה לא יכול להביא אקדח למלון. ודבר שלישי, אני לא טוען בדיוק ההנחיה לא הכי בדיוק משונה. ההנחיה. מותר לך להביא, אסור לך בסדר, להביא בית הספר. בואו נדבר, אז תדייקו אותי עוד רגע. ודבר אחרון, אני טוען, ואולי אני מרגיז פה קצת אנשים, אני לא חושב שהשוטר הזה לא ירה כי הוא חשש לפגוע, אני חושב שהוא לא ירה כי הוא חשש להסתבך, ובואו, אין לי אינדיקציה באמת לזה. אבל אני רואה פה שורה אחרי פעם, שוטרים שלא יורים, ואני חושב שזה עושה נזק גדול, תודעתי גדול לציבור שחשוף לחדשות. אני רוצה להגיד על זה גם משהו, אולי לא בצדק, אולי אני פה עושה עוול לשוטר הזה, אבל אני אחבר פה כמה אירועים, וזו הכוונה. אני רוצה לפתוח במה שנקרא האיום הפנימי. תראו, בעיניי לפחות הכתובת באיזשהו מקום הייתה על הקיר. אתה לוקח אוכלוסייה, ואני חלילה, מי שמכיר אותי יודע וצופה בתוכניות, אני לא עכשיו עושה איזושהי הכללה, אבל מה לעשות, יש אוכלוסייה שאנחנו יודעים שממנה יש יותר פיגועים, וזה אוכלוסיית תושבי מזרח ירושלים. יש חלק מהם אנשים שעובדים קשה, אנשים נהדרים, ויחד עם זאת, חלקם באוכלוסייה, בנושא של פיגועים גדול יותר, וזו גם האוכלוסייה שמוכנה לעבוד בעבודות כמו האיש הזה ששטף כלים ועשה עבודות אחרות במלון הזה. ושוב, אני אומר בפעם השלישית, מרביתם בסדר גמור, ואני לפחות קיבלתי במלון הזה מערבים, לא יודע איפה הם גרים אפילו, יחס באמת הכי טוב שאפשר כאורח. והנה, אני חושב שהכתובת הייתה על הקיר. ושוב, אני רוצה לפנות דווקא, זאת אומרת, נחזור לאיציק הפעם, שוב, כי יש לו את הכובע הביטחוני, ותכף נשמע גם את אריק בנושא הזה. איציק, הכתובת על הקיר, קודם כל, הכתובת על הקיר כבר הרבה זמן, ואנחנו דווקא כאנשי ביטחון מהצד האזרחי צועקים ואומרים. אבל מה אגב, האפשרויות? מי ישטוף את המחבל הכלים? הספציפי הזה מגיע ממ"פ שועפאט, אז אני לא יודע איזה הכללה אתה לא מרגיש איתה בנוח, אבל אני לא מכיר אוהבי ישראל שגרים במ"פ שועפאט, אז אני ככה מרגיש אני בנוח עם רק האירוע הזה. בסדר, לא בשביל להכניס אותנו לשיח הפוליטי, אבל אנחנו לא, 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 לא מוקפים, פוליטי, לא, מקום אני עוין, אומר, אזור מה עוין. שאני אומר, הכוונה לא פוליטי, אנחנו מוקפים באנשים, כולל בעיר ירושלים, כולל בזה, ממחנה פליטים שועפאט, שעובדים בכל מיני עבודות שאני ואתה לא רוצים לעשות, והם עובדים קשה, ואני מניח שחלק מהם רוצה לפרנס את המשפחה שלהם, אתה יודע מה, אולי לא אוהבי ישראל גדולים, אבל גם לא עושים פיגועים כל יום. צריכים להיות פה הגונים גם. טוב, אני אסתפק באמירה הזאת, למען מעריך, שנוכל כן. להתקדם בתוכנית, אבל קידמת אותי באמת לנקודה העיקרית, שזה עבודות שאנחנו לא רוצים לעבוד בהן. הרי הסיבה שאנחנו רואים כל הזמן את האוכלוסייה נכנסת ומגיעה לעבוד, ולאו דווקא אפילו כשוטפי כלים, אנחנו רואים את זה היום אפילו בעולם הסדרנות, האבטחה, הבינוי בטח שמזמן, בכל מקום למעשה. על ההבטחה צריך להתעכב פה רגע, על ההבטחה צריך פה להתעכב. נכון, אולי תגיד על אמרתי את זה זה מילה, אתה נכנס ביעף, לקניון אבל עם המשפחה שלך, ויכול להיות שהבודק הביטחוני הוא תושב נכון, הכפר הזה. נכון, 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 נכון. זה האירוע שאנחנו נמצאים בו היום. ככל שאנשים עזבו את התחום הזה ופנו לתחומים אחרים, כי בסוף העבודה היא סיזיפית, אתה עומד בשמש, מתעסק עם הקהל הישראלי שכבר דיברנו כמה ידידותי ונעים לתת לו שירות, ובסופו של דבר מדובר בעבודה שפחות ופחות אנשים מעדיפים לעשות אותה. גם בגלל תנאי השכר וגם בגלל אופי העבודה, וצריך להגיד שהיא עבודה חשובה, כי בסופו של דבר מדובר בהבטחה, מדובר בביטחון של כולנו, מדובר ברצון שלנו לבוא ולבלות בקניון. אני מתחבר לאייטם מהתוכנית הקודמת, ולדעת שאנחנו בטוחים, ולדעת בוודאות לפחות שמי שנמצא שם הוא לא זה שירצה לפגוע בך. ואנחנו רואים לא יודע, אפשר להגיד פעם אחרי פעם, אבל כן, יש פיגועים שמתרחשים על ידי אוכלוסייה שמגיעה לישראל כדי לעבוד בה, עובדת כאן, ובסופו של דבר בוחרת לפגע בנו. אם לעשות את ההקצנה, לא יודע אפילו אם היא קשה, אבל בשביעי לעשירי, בסופו של דבר המון אנשים מעזה שהכנסנו לכאן לעבוד, מתוך אותה תפיסה של לא כולם רוצים להרוג אותנו, ואנחנו בסדר, ואנחנו רוצים לעזור, ויש כאלה שרק מתפרנסים.
בסופו של דבר הביאו לפה מחבלים מצוידים בתעודות זהות, פרטים, כתובות, רישומים, תרשימים, באמת כל פעם אני שומע עוד איזה עדות או משהו שמתגלה, באמת שמזעזע אותי ברמת המחקרים שאספו עלינו. ו... אבל איציק, אני רוצה שנייה, יכול להיות שאני לא הסברתי טוב, אני הייתי שמח לחזור רגע לעובדה או לתפיסה שבעצם האיום הפנימי זה אדם שהוא רוצה לפגוע בנו, שהוא נמצא בין כותליו של המוסד שאנחנו נמצאים, כאשר ההבטחה היא בחוץ, מגינה מהאיום החיצוני, בכלל האיום נמצא בפנים, ואולי דווקא במטבח, איפה שנמצאות הסכינים הכי נו, חדות. אז השורה המסכמת, ואני אחתור אליה של כל מה שאני אומר, שיכול להיות שגם ההבטחה במקום הזה כן, תמצא את עצמה קשורה לאירוע, ולא כן, לא רק שלא שומרת עליך, כי היא כן, בחוץ, אלא גם מסייעת לתקוף בך, אם זה בהעלמת העין או אם זה פיזית. כן. ואנחנו הולכים למקום שהוא מאוד מאוד בעייתי בעיניי, ולכן הצורך שלנו לשאת נשק וכלי ירייה, וזה החיבור החשוב לתוכנית הזאת, הוא הולך וגובר בעיניי. ולכן ההנחיה שלכאורה אומרת אל תביאו נשק לבית מלון, כי עכשיו אי אפשר לשים אותו יותר בכספת, כן. היא חוטאת למטרה. צריך למצוא פתרונות וצריך למצוא את הדרך לעשות את זה בצורה שנוכל להגיע למלון חמושים. כי מי מבטיח לנו שאם פעם אמרו, כשהגעת לשטח המאובטח אתה בסדר, אנחנו מבינים שאתה צריך לשאת נשק בדרך אל ומי, היום אני כבר לא יודע אם האמירה הזאת מחזיקה בכל מקום, אני אומר את האמת. לא בטוח שאם כן. הגעתי לקניון, עכשיו אני בסדר, עוד זה, פעם, האייטם הקודם, או אם זה למי הגעתי למלון שפספס את צובה, האייטם, זה למי שפספס את האייטם הקודם, דיברתי על זה, ואם כן. הגעתי למלון צובה בלי לפגוע, כי אני לא הייתי במלון צובה מעולם, לא יודע מי המאבטחים ומה ההבטחה שם, ויכול להיות שהיא מקסימה, ויכול להיות גם שלא. אני לא יודע, ואני מטבעי, עוד פעם, אני נושא נשק 99% מהזמן, אולי חוץ ממקלחת ושינה, הנשק איתי ועליי, מתוך סיבה שאתה יודע, אני לא יכול לדעת מאיפה זה יגיע, מתי זה יגיע, איך זה יגיע. אין לנו את הפריבילגיה לבחור, ועיקרון הכי בסיסי בהגנה, זה שאתה כל הזמן מגן, לעומת התוקף שתוקף אותך באיזושהי נקודה שהוא שהוא מחליט, בוחר את אתה הנקודה. כל הזמן מגן, שהוא בוחר ואתה את כל הנקודה. הזמן צריך להיות דרוך, כל הזמן להחליט איך אתה יושב, איפה אתה יושב, מה אתה עושה, כי אי אפשר לדעת מאיפה זה יבוא, והנה זה הגיע מעובד המלון. אז תודה רבה, בוא נעבור לאריק. אריק, אז אני פונה אליך, כי בכוונה פניתי לאיציק, כמי שבעצם מוסמך כמנהל ביטחון, ומשרת גם בצה"ל בתפקידים שקשורים לאבטחה. אני רוצה דווקא לבוא אליך בפן באמת של האזרח. אז מה, אז יורדים לחדר אוכל עם נשק? יושבים בחדר אוכל מתוך ציפייה שאולי חלילה נפגוש אירוע שם? איך ההתנהלות שלך כמי שנושא נשק הרבה מאוד זמן, מדריך ירי, מה אתה ממליץ לחניכים שאתה מתאמן ואיך אתה נוהג בעצמך? אני קודם כל מגיע למלון, אני מגיע חמוש. נהגת וגם, להגיע, עכשיו אסור. לא, לא מותר, אסור, אסור, פרי, לא אסור, לא הרגת אותנו. אסור, אסור תכף, להשאיר, תכף תצדקים, אני אסור בכוונה. להשאיר נשק בכספת בחדר המלון, כן, ועם כן, זה אני מסכים ב100%. כן. אז אתה אומר אני מגיע, אבל הוא עליי, אני לא שם אותו בכספת. הנשק עליי, כן. עכשיו, בוא נצא מתוך הנחה אפילו במקרה הזה שהמאבטח היה לוחם על לא יודע, ביחידה הכי מובחרת. כן. המרחק בינו למפגע הוא כזה מספיק ארוך שאותו אחד יכול לדקור 10 אנשים עד שהוא ירוץ מקצה לקצה. הוא בכלל לא יודע שקורה אירוע, זה נניח מזכיר שהוא לי. יודע, במקרה הכי טוב, למחבל יש מספיק זמן לדקור מספיק אנשים. חד משמעית. והתגובה המהירה שלנו בסוף, האזרחים שנמצאים שם ומסוגלים לתפקד את האירוע, היא הדבר הקריטי שימנע נזק. אותו דבר היה בפיגוע בירושלים, נרצחו אמנם 6, אבל אם לא היה שם 2 אזרחים שירו במחבלים, אז היו נרצחים 16 או לא יודע כמה. חייל ואזרח. חייל ואזרח, לא משנה, זאת אומרת, התגובה האזרחית שהייתה שם, ולא תגובה משטרתית, למרות שזה ירושלים, למרות שירושלים הייתה מוצפת, זה התוצאה בסוף היא במרכאות חיובית מבחינתנו. אריק, דווקא מה שאתה אומר כאן היא נקודה חשובה, סליחה שאני מתפרץ, כי ירושלים היא דווקא עיר ובטח אזור שהוא מרובה יחסית שוטרים, עם זמני תגובה יותר טובים משאר הארץ, ועדיין אנחנו רואים שזה לא מספיק, כי פיגוע הוא חצי דקה, דקה וחצי, זה לא זמני תגובה, אפילו לא בירושלים, וסליחה רק שהתפרצתי. להוציא את השיחת טלפון למשטרה, זה הרבה זמן. בחצי דקה אפשר לעשות נזק נוראי, נכון? זה לא בכלל קשור בזמן. הפתרון בסוף זה התגובה הכי מהירה שאפשר לתת. נכון, אגב, סליחה עוד פעם, אבל מה שאמרתי הוא לא טענה למשטרת ישראל, אין ציפייה לא, שאף אין ציפייה משטרה כזאת. בעולם תגיב בזמני תגובה כאלה, זה לא... גם במדינות עם היכולות שיטור הרבה יותר טובות משלנו, אין למשטרה יכולת להגיב
ברגעים או בשניות. זה Mhm. לא עובד ככה, זה קורה רק אם שוטר חמוש נמצא צמוד לאירוע והוא מצליח להגיב, אבל זה המקרים הנדירים יותר. ובגלל אז זה איך אתה בעצם נוהג ומה אתה ממליץ לאחרים לעשות במישור הזה? אני ממליץ קודם כל, אתה נמצא בחדר אוכל, נמצא בכל מקום, אם זה לא מקום שאתה יודע שהוא מאובטח באבטחה היקפית, אז אתה כרגע צריך לדאוג לעצמך, לפתוח את העיניים, להיות מרוכז, וברגע שקורה אירוע כזה, תתפעל אותו. עכשיו, קל להגיד, אבל בתוך חדר אוכל צפוף מלא אנשים, ועומדים בתור, וזה קשה להשתמש בנשק, צריך לעשות מה שאפשר לעשות, ולסיים את האירוע כמה שיותר מהר. שוב, לשים לב, מלא אנשים, אתה צריך לדעת לאן אתה מכוון, מה יש לפניך, מה יש מאחוריך. אז באמת תכף נדבר על איך השוטר הזה סיים את האירוע והטענות במרכאות שיש לי כלפיו, אבל באמת גם אני חושב שאם אני מסכם את שני האייטמים הראשונים, כי נגענו גם על האמירה שלי על לבוא עם נשק למלון, אני חושב שאולי הדבר הכי חשוב שהציבור בישראל חייב לעשות זה להבין שאין באמת מקומות מבוטחים, לפחות לא בשגרה שלנו. אני לא מדבר עכשיו על משרד ממשלתי, אני לא מדבר על כל מיני מקומות כאלה. אתם יודעים מה, גם מקום כמו רכבת ישראל, אני חושב שאפשר להגדיר אותו כמובטח, אלה רמות האבטחה היותר גבוהות, אבל קניון, מסעדה, מלון, אתם יודעים מה, בחצי חינם בחולון לפני כך וכך שנים, לצערי, זה אירוע שקשור לחשוד, נאשם, שיצא לי לפגוש בשנותיי במשטרה, נרצח מאבטח בשם יום טוב דורק, והחשודים, אחד החשודים, זה שהיה מעורב ברצח, נכנסו דרך כניסת ספקים שהושארה פתוחה. ביום חמישי בלילה, אגב, שלא הייתה שום הצדקה להשאיר אותה פתוחה. ואלה דברים שאם אתם תקיפו את המלון, אם אתם תסתכלו קצת, ויצא לי לראות את זה בכל מיני מקומות, אז אתם רואים שהאנשים שצריכים לקלף את התפוחי האדמה יושבים בחוץ, באזור שמקבלים סחורה, כי יותר נעים לשבת שם ולקלף את התפוחי האדמה, לצורך העניין, בסדר? סתם בתור דוגמה, או יושבים שם ומעשנים והדלת פתוחה. אז המאבטח שנמצא בחזית יכול להיות שם עד מחר בבוקר, זה לא משנה. זה מזכיר לי את השודדי בנקים שהיו נכנסים, מבצעים את השוד, יוצאים, אומרים אפילו שלום יפה למאבטח בכניסה, שבכלל לא ידע שבפנים מתבצע שוד, כי המאבטח רחוק מההתרחשות, הוא לא בהכרח מבין. ושוב, אני לא יודע, אני לפחות לא מחפש להיות זה שפותר את כל הפתרונות, את כל הבעיות של עם ישראל והמזרח התיכון. אני בראש ובראשונה מחפש אם קורה משהו, מה אני עושה עם המשפחה שלי. ככל שהילדים שלי אגב היו קטנים יותר, הייתי יותר מוטרד ולחוץ, כי ילדים קטנים, הוא יותר מורכב, לשאת אותם, אתה כן יכול להגיע לעצמך, אתה לא יכול. וחיפשתי להתמקם במקום שאפשר לי פשוט לצאת מהסיטואציה. אם ישבתי במקום, ושוב, אנחנו מדברים על לא מעט שנים, וגלי פיגועים של סכינאות בדרך וכולי, חיפשתי לאן אני בראש ובראשונה תופס אותם ויוצא. איפה יש יציאות חירום? אולי יציאה דרך המטבח, אולי דווקא כיוון היציאה הפורמלי, שמן הסתם יהיה עמוס מאוד. אז זה אולי הדבר הראשון. הדבר השני באמת, איך האירוע הזה, מה הצפי שלי לאירוע. וגם ההבנה שבמטבח יכול להיות שעובד אדם כזה, כמו האדם הספציפי הזה, ודווקא הוא קרוב לסכינים, כי מה לעשות זה מה שיש במטבח, גם את זה צריך להבין. ולא להגיד, אני עכשיו נכנסתי לאיזשהו מקום כזה, הכל בסדר, אני מובטח, כי זה מה שנקרא, זה ביטוי שאני מאוד לא אוהב, תחושת ביטחון. מכירים את זה? כתוב על כל מיני פלקים בצבא, המטרה, תחושת ביטחון לא, תחושת ביטחון זה... בעיניי זה דבר מאוד מאוד בעייתי, צריך להיות ביטחון. תחושת ביטחון זה מושג מתעתע. אבל בואו נעבור לנושא האחרון. אני אמרתי כבר, וניתן לזה ככה אמירה קצרה, על זה שלדעתי, לא יודע, יש לי תחושה, ויכול להיות שאני עושה לו עוול, ולכן עוד פעם, כמו שאני, חשוב לי להעביר את עצמי ביחס לאוכלוסייה הערבית, אני אגיד כאן ביחס לשוטרים, שגם להבדיל, אני לא מדבר על כולם, אבל נתקלתי בלא מעט מקרים, מהתקשורת, שאנחנו רואים שוטרים שבוחרים לירות באוויר למרות שהייתה סכנה מיידית ומוחשית שעומדת בכל הוראות הפתיחה באש, ובוחרים להשתלט בידיים תוך נטילת סיכון עצמי לא מבוטל על מפגע שבאותו רגע אוחז בסכין. וגם לי היה אירוע, אגב, גם לי היה אירוע, אני יכול לספר, לפני למעלה מ-20 שנה, בזמן ששירתי במשטרה,
שאדם שלא היה מחבל הוציא סכין, ואני מיהרתי לכוון עליו נשק, והוא זרק את הסכין ונעצר, ואז ניגש אליי שוטר, ואומר לי, למה לא השתלטת עליו עם הידיים? וזה כמובן משהו שלא מקובל עליי, אני חושב שזה מעביר מסר מאוד מאוד לא טוב לציבוריות, ואולי אפילו בתוך המשטרה יש עכשיו שוטר שבוחן את האזרח הבא שיבצע ירי בסטנדרט יותר גבוה ממה שהחוק מחייב אותו. למה שאני כאזרח אשתלט על מחבל שעדיין אוחז? אם הוא לא אוחז בסכין ואין פה סכנה, אז בוודאי שאסור לי לירות בו, כן? זה לא הוראות הפתיחה באש, זה אמירה מאוד מאוד מהירה. אוקיי? אבל אם הוא עדיין מהווה סיכון, אז בואו נלמד לתפעל את הנשק בצורה כזאת שאני אוכל לבצע ירי בו בלי לפגוע בחפים מפשע. וכן לבצע את הירי, ולא לקחת סיכון. אבל מה, לא מה, תמיד זה אפשרי. מה אתם אומרים? בואו נפתח באמת עם אריק הפעם. קודם כל, השאלה אם זה אפשרי או לא אפשרי. רגע, בתחושה שלך, אתה מרגיש שמשטרת ישראל, עוד פעם, אנחנו מדברים פה על תחושות, חברים, תחושות. אתה מרגיש שמשטרת ישראל היא עם יד קלה על ההדק, היא במקום נכון וטוב, היא חוששת לראות, מה, תחושה, אנחנו עושים פה איזה סקר לא מחייב. תראה, אני חושב ששוטר שמזהה מישהו שדוקר אנשים ויש לו נשק, הוא צריך להשתמש בנשק הזה. עכשיו, יש פה נקודה אחרת שצריכים לחשוב עליה. שוטר בדרך כלל, ההכשרה שהוא עבר, היא עברה יותר לטפל באזרחים, לא לטפל במחבלים. חלק מהעניין הוא צריך לטפל גם להגן על עצמו, להגן על אזרחים. ובדרך כלל כשאתה מתעסק עם אזרחים, שוטרים לא נוטים להוציא נשק ולירות באזרחים. ואז הם עובדים עם הידיים. אתה לא בא לעצור אחד שלא יודע, בשיכור עם אקדח ביד. אז הנטייה האוטומטית זה ללכת לידיים. עכשיו, אני לא רוצה לשפוט אותו, כי אני לא ראיתי מה הוא עשה, אבל יכול מאוד להיות שהוא הבין שהוא לא יכול לראות. וכשיש לך עומס אנשים כזה, אתה לא יכול לראות. עכשיו, אני מניח, בוא נגיד ככה, שאם הייתי מנסה לדמיין את עצמי שם, הייתי מתקרב, אולי כן הייתי יכול לראות, אבל אולי מאחור היו עוד אנשים. יש פה מנעד כזה של חד דברים משמעית, שקשה חד משמעית. קשה לספוט אני אפילו ולהכין. לא ראיתי את המצלמות, צריך לומר, אני מדבר נטו מתחושה בטן. כן, אם הייתי רואה מצלמות, הייתי יכול לנתח את זה בצורה יותר כן. הוגנת, אבל שוב, בגלל שהחינוך של שוטרים הוא למשהו אחר בעצם, אז יכול מאוד להיות שפשוט הוא הלך בדיפולט שהוא מכיר, הוא לא ראה אקדח, הוא לא ראה, אולי הוא לא ראה סכנה לחיים שלו, כי סך הכל זה מטומטם ללכת עם מישהו עם סכין ולא עם, שיש לך אקדח ביד. זהו, הוא אבל לא אמר, על זה אני נשען קצת, הוא לא אמר בשלב הזה למחבל לא היה זה ולכן השתלטתי עליו. הוא אמר לא יריתי כי לא רציתי לפגוע בחפים מפשע, אני לומד בין השורות שיכולתי לראות אבל בחרתי לא לראות כי. זאת המסקנה שלי. ויכול להיות שהוא צודק, בסיטואציה הזאת של חדר אוכל, אני מאוד נוטה לחשוב שיכול להיות שהוא צדק. ברור שוב, שההחלטה היא שלא, ואני פה נותן עצות מהיציע, וזה הכי לא מקצועי שבעולם, אבל אני רואה צבר של אירועים, ולי לפחות, התחושה היא ששוטרים, אולי כי הם מיומנים יותר מהאזרח הממוצע, אולי כי הם קרייריסטים, והם אומרים לעצמם, אני רוצה להמשיך בעבודה שלי, וזה עלול להשפיע על העבודה שלי, ואתם יודעים מה, אולי הם חשופים יותר למערכת המשפטית, והם מבינים יותר מהאזרח הממוצע את הסבל הנורא, את המסכת, לא יודע מה, של עיין ערך סולומון טקה ז"ל בקריות בחיפה, אולי הם חוששים יותר, כי הם אבל יודעים יותר. מצד שני הם מוגנים יותר, כי הם פועלים על פי חוק, ויש מערכת אני שמגינה לא עליהם. בטוח שהם חושבים ככה, אבל אני חושב שמי שיודע, מי שככה מכיר יותר את נפשו של השוטר, עובד הרבה עם שוטרים זה איציק, אז אולי הוא דווקא ייזהר בלשונו, כי הוא לא ירצה ובצדק לפגוע באף אחד שהוא עובד איתו, אבל איציק, מה שאתה כן יכול להגיד על האירוע הזה, שוב, מנקודת מבטנו, צריך לומר, אני הסובייקטיבית. אתייחס קודם לאמירה הכללית. אני לא מרגיש איזו תחושה של חשש משימוש בנשק בקרב השוטרים, בטח אלה שאני עובד איתם ונמצא בקרבם. אני אני שמח גם לשמוע. חושב שאנחנו שומעים פה גם את המפכ"ל, גם את השר, זאת אומרת, אין כאן איזו מדיניות של... המפכ"ל והשר, השוטר החכם שנמצא בשטח ויש לו שועלים לא קטנים שאני מכיר, יודעים שהשר והמפכ"ל
אין להם שום השפעה על הנושא. מי שקובע זה מח"ש. נכון, ועדיין יש איזו מדיניות ורוח, ואנחנו זוכרים את האמירות שהיו לפני, ואז באמת הייתה אווירה כזאת של כאלה, אבל אם, אתה יודע, כדי לדייק, מאחר ולא היה לי איזשהו נושא מעניין היום לפינה של איציק, שואל את ChatGPT, אז ביקשתי ממנו להוציא ציטוטים ממה אמר השוטר למעשה. ויש כאן שלוש אמירות. האמירה אוקיי. הראשונה של השוטר מוויינט אומר, שלפתי את האקדח ושמתי כובע זיהוי. זאת אומרת, כאינסטינקט ראשוני, הוא שלף את האקדח ושם כובע מיד. שזה אני רצתי מצדיע לכיוון לו. שממנו ברחו האנשים, השתלטתי על המחבל בידיים ובסיוע האזרחים מזגתי אותו. זאת אומרת, השוטר למעשה לא רק היה עם אקדח, הוא היה גם עם אזיקים עליו. אזיקים. זאת אומרת, הוא אזק אותו באזיקים. אה, השתלטתי על המחבל בידיים ולא בירי על מנת לצמצם את הסכנה של האזרחים שנמצאים במקום. זה למעשה מה שאני הסקתי, שהשוטר לדעתי, עוד פעם, גם אני לא ראיתי סרטונים וכאלה, בחר לא לראות, אני מנסה לדמיין צפיפות של חדר אוכל בשעת ארוחה, המון אנשים, אתה יורה, אנחנו יודעים שכדור לא בהכרח עוצר במטרה שאליה הוא נורא, לאו דווקא אם הוא פספס, אבל גם אם הוא הוא היה פגע. בחדר האוכל, איציק? אני הבנתי שהוא לא היה בחדר האוכל, שהוא היה במקום אחר, והוא בעצם, גם מהדברים שלך בעצם עולה שהוא מצמצם לכיוון, כמו שאומרים. ואם הוא מצמצם אני לכיוון, זוכר חדר אוכל, יכול להיות שאני טועה. לא, תסתכל על אה, הציטוט שאמרת עכשיו, אמרת, היה לו זמן לשים כובע זיהוי, היה לו זמן לשלוף לדרוך, הוא לא היה בחדר האוכל. הוא הגיב שהשוטר לשם. הגיע ממקום אחר, אתה מתכוון? כן, השוטר הגיע ממקום יכול אחר. להיות. ואם השוטר מגיע ממקום אחר, אז הדעת נותנת שהאזרחים בינתיים כבר לא בדיוק, האזרחים נוהרים החוצה, והמחבל לא בדיוק נמצא סביבו בהמולה של אנשים. הכל תלוי תוך כמה זמן זה קרה, יכול להיות שהיו אנשים, יכול להיות שאנשים רצו אליו, כמו שדיברנו על אם הוא האירוע הספיק שהיה לשים בערב יום כובע הזיכרון. זיהוי וזה, אני מאמין ש... טוב, לא יודע, יכול להיות שהוא היה אני- מוקף באנשים עם אפילו כיסאות, אפילו כיסאות ודברים שהרימו מהזה, באמת כנראה לא מקצועי, אני לא, לא אני פורסמו אגב סרטונים, אני באמת לא זוכר שראיתי שום דבר משם. באופן מדהים, אוקיי, באופן כן, מדהים לא סרטונים. הודלפו סרטונים, כי אלה סרטונים שגם אסור לפרסם אותם. באופן מדהים, אליי לפחות לא הגיעו, ואני בלא מעט קבוצות של קב"טים ושאר בעלי תפקידים, לא ראינו. אגב, אחד העדים אמר שאחרי שהשכיבו אותו על הרצפה, הוציא איזה חגורה וקשרו אותו עם חגורה. זאת אומרת, אני לא חושב יכול להיות שהשוטר שקודם היו... קשרו אותו בחגורה ואז הוא הביא כן, אזיקים. סביר להניח. או שהכוונה, אזקתי אותו, הכוונה זה שכבלתי אותו עם אזיקים, אולי, עם חגורה חגורה. אפילו, אולי לזה הוא התכוון. לא יודע, אבל קודם כל, כל הכבוד לו. כל מה הכבוד לו. שכן, קודם כל חייב להגיד שכן, כן, אמנם זה שוטר ויש ציפייה והכל, אבל עדיין אנחנו יודעים שאנשים מגיבים כן, בסיטואציות כן, מסוימות. כן. מה שכן, נתתי כאן ציטוט שמדבר על זה שהוא באמת, הוא לא היה בחדר האוכל, הוא ראה את הנהירה של האנשים החוצה, הוא הבין בדיוק. שמתרחש אירוע, ואז הוא למעשה, זה גם מה שאני הבנתי. כן. דרך אגב, אני לא מכיר מקרה ששוטר שירה באדם עם סכין שתוקף אנשים, שהסתבך עם זה. זאת היה אומרת, קצת חקירות, היו טענות לפעמים לאנשים שהם לוקים בנפשם וכאלה, אבל בסופו של דבר כל עוד האיום היה אמיתי ומוחשי, אז לא, אבל גם לא יש, מכיר. יש לא מעט מקרים שבהם, תראו, עצם זה שוב, כיוצא המערכת, עצם זה שנפתחת חקירה, המון פעמים עושים עיכוב דרגה, מה עיכוב שנקרא. דרגות ודברים, יכול, ונכון, וזה יכולות משהו להיות שבא פה איתך. השלכות שגם אם יצאת בסוף בסדר, בינתיים חבר שלך יתקדם ואתה לא, למשל. שלא לדבר על, איך קוראים לאירוע במזרח ירושלים, עם הבחור מזרח ירושלמי עם אוטיזם, אני חושב, כן, זה שהוגש אחד כתב המקרים שהתכוונתי אליו, כן. כן, הוגש כתב אישום שם, והשוטר יצא זכאי, אבל הוגש כתב אישום. ויש כמה עוד זמן זה לקח, אתה זוכר? היה לא שם מעט איזה זמן, שנתיים. לא מעט זמן, כן, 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 שנתיים בערך. כן. עכשיו, זאת עננה, אגב, היה מאבטח במשרד ראש הממשלה, שגם זוכה מתקיפה של שליח, לא דיברנו על זה בתוכנית, כי זה פחות רלוונטי, אבל אתם רואים שהאירוע הוא מלפני 4 שנים. 4 שנים, חבר'ה, זה המון מטורף. זמן, זה המון עינוי זמן. דין, זה עינוי דין נוראי, זה לא רק בית המשפט. זה הזמן שלוקח לחקור, והזמן שלוקח להחליט אם מגישים כתב אישום או לא, ואז זה הזמן שלוקח לדון. ובואו, זה לא כזה אירוע, היו שם 4 עדים ומצלמות, ועם מאמץ גדול אפשר לסיים אירוע כזה ביום שלם. וגם להגנה, אגב,
יש פה איזשהו אשם, או במרכאות אשם, כי הם אומרים, אני רוצה ללמוד את החומר, ואני רוצה לחקור את העדים, אני רוצה לתת את ההגנה הטובה ביותר ללקוח שלי, בסדר, אבל רבותיי, 4 שנים, והחיים של בן אדם, הרבה פעמים צריך להגיד, פרי פה, ש4 שנים במערכת כמו המשטרה, אתה מדבר על קידום בדרגה אחת, אם לא שתיים לפעמים. זה, גם זה אירוע, המאבטח, זה אירוע. גם המאבטח הזה, שהוא כביכול לא מושפע בהכרח, ואולי כן יכול להתקדם, או לא יודע מה, תחשבו, חיים של בן אדם על הולד, הוא אומר, רגע, שנייה, אני אתחתן, אני לא אתחתן, אני אתחיל בלימודים, אולי באמצע זה, מה קורה מבחינה כספית, בואו, חבר'ה, זה אירוע טראומטי, ואני מכיר שוטרים ואלה מסוג הדיונים שאני מנהל כמעט על בסיס יומיומי עם מנהלי ביטחון, עם חיילים כשאני עושה מילואים ועוסק בנושאים האלה ואחרים. ואני חושש שהלך הרוח בציבור ביחס לירי הוא א', חוששים הרבה יותר ממה שצריך לחשוש, ושנית, שאנשים כן עושים שיקולים אולי לא נכונים. מתוך זה שאנחנו לא מצליחים, אני אומר, אנחנו זה כל, כל מי שעוסק בנושא הזה, בפרט עורכי הדין, לא מצליחים להעביר מסר שבסיטואציות מסוימות זה clear cut ומותר לך לראות וכו'. בסדר, אז הישמרו לכם בכל מה שקשור לנושא הזה, ואני מקווה שהלקחים כאן, למי שלא היה ברור, הופנמו, ואני יותר חושב, אני חושב שחבריי פה הסכימו, שמי שמאזין לתוכנית שלנו אלה אנשים שאולי לא חידשנו להם הרבה בנושא של אותם חללים אזרחיים, הם לא באמת מאובטחים כמו שהיינו רוצים. תעבירו את המסרים האלה לקרובי המשפחה ולחברים שלכם, חשוב שהציבור יכיר את הדברים. בואו נעבור בבקשה נושא מה ונפנה לאריק. שנקרא, סליחה פרי, ידע הציבור ויתחמש. לדעת ציבורית 5, כן. מי ששמע את המונולוג הכואב שלי מהפרק הקודם, ומוכן לסבול באמת, את הגלגול אחריות אלינו, במקום שהמדינה תטפל בכל מיני דברים, אנחנו עושים, ומשיתים עלינו עלויות, ומוכן להתחמש, ואנחנו בין הפריירים האלה. אנחנו כאן בתוכנית, אז אני מצדיע לכם. אני עובר לדבר על פוסט שעלה כאמור בקבוצה שלי, כלי ירייה בישראל, ושואל שם איש יקר, הוא שואל אנונימית, אני כמנהל הקבוצה, אני יודע את זהותו, אבל כמובן נשמרת אצלי, והוא שואל האם מישהו יכול להמליץ על סבון נגד עופרת בשם דילד. הוא מדבר על דילד, יש כנראה חומרים אחרים שמסיר עופרת מהגוף, ויש תגובות שונות לדבר הזה. אריק גם הגיב, אריק מלבד היותו מדריך ירי, הוא גם עובד בתעשייה, יש לו השכלה רלוונטית וכולי, אז אני אשמח לתת לו, קודם כל לספר לנו בכלל, מי שכאן וצריך הסבר על סכנות עופרת, כדאי שיחפש פרק רלוונטי בתוכנית, אפילו כזה עם אבי מור שאנחנו מדברים עליו באחת העונות הקודמות, שמדברים על סכנות העופרת, אבל אולי תספר לנו אריק על המוצר הזה, מה זה עושה, מה שהוא מדבר עליו. המוצר הזה הוא למעשה סבון שהייעוד שלו זה לנקות שאריות של עופרת מהידיים. הוא מוצר יותר עדין מהמוצרים שמקובלים בתעשייה. אני סבון נתקלתי, אבל רגיל, סליחה סבון רגיל לא עושה, כי אני עבדתי במטווחים, נכנסתי למקלחת, הפרדתי בגדי, עשיתי מה שצריך, התקלחתי רגיל, אז זה לא טוב. אני אתן לך דוגמה למה הוא לא עובד טוב, אוקיי, הוא עושה עבודה חלקית. אם אוקיי. אתה עכשיו סתם לדוגמה מתלכלך בגריז, ואתה Mm, לוקח סבון כזה פשוט ומנסה לנקות את לא הידיים, ירד טוב, אז זה לא יורד טוב. כן. העופרת היא יותר חמקמקה מהגריז, ואנחנו רוצים שהיא תרד מכל נקבובית שיש לנו בידיים או באזורים שאנחנו חשופים אליה, מהמם. והמוצר הזה טוען שהוא עושה את זה. אני נתקלתי במוצר הזה פעם ראשונה שהייתי באיזה מטווח בארצות הברית, ואז בשירותים היה שם סבון ידיים ברצינות. וסבון לנקות עופרת, שזה היה מהבחינה הזאת נחמד. אני מבין שאולי לא רוצים מטווחים לא רוצים להשקיע כסף ולספק לנו את זה,
אבל מי שרוצה לנקות את הידיים שלו בצורה עוד יותר יסודית, אז יש כל מיני סבונים שמשתמשים אותם בתעשייה, שהם מורידים גריז וחומרים יותר קשים מהידיים. אם אנחנו נלך לסכנות העופרת, בתחום... אבל סליחה, פשוט שלא נשכח. ליורה, כי עכשיו חלק מהאנשים מאזינים, ואולי חלק פותחים עכשיו את אמזון או איזשהו ספק פה בארץ, ואומרים, רגע, אני אקנה את זה. מישהו שהוא לא ממש עובד בזה, או עושה שימוש מאוד מסיבי, זה נדרש? זה פחות נדרש. זאת אומרת, אם מישהו בבית ייקח סינטבון וירחוץ את הידיים טוב טוב, מהמם. סביר להניח שהוא יוריד את כל השאריות. ושוב, השאלה עוד פעם, כמה הוא יורה, בכמה זמן הוא חשוף. כן. לדוגמה, אני כמדריך חשוף הרבה יותר בנשימה שלי, כי אני עומד ליד כל יורה, ואם יש לי 10 אנשים בכיתה, אז אני חוטף פי 10 מהם, כי מי שיורה אחרים נמצאים מאחורה, הם סופגים הרבה פחות, אבל אני סופג אותו פלוס כפול 10. בידיים אני סופג יותר במה שאני נוגע במטווח ובנשק עצמו וזה. אז הנשימה היא הרבה יותר לדעתי משמעותית, החדירה דרך כל אז קשה הפה לנקות את והאף הקנה זה והריריות הריאות. זה יותר חשוב. כן. מי שיש לו קרחת אז כובע זה מאוד חשוב, כי דרך הראש, כל מה שנוחת על הראש חודר פנימה. אז מה עושים באמת עם הראש? זה סבון גם לראש? כי ראיתי... אני לא ראיתי סבון לראש, אבל בכל מקום שמומלץ לשים כובע על הראש כן, ולקבס אותו עם הבגדים, זה מה שאני גם עושה. כן. למרות שאני לא כל כך קרח, אבל זה לא משנה, זה אותו דבר. מהמם. ומי שיורה באמת כמויות משמעותיות וכל היום יורה, אז כל החומרים האלה באמת קריטיים בשבילו. אבל מי שלוקח סבון שמיועד לנקות ידיים של מישהו שעובד בתעשייה, זה מספיק לו. ושוב, רציתי להגיד דבר אחר. מי שחשוף הרבה יותר בעופרת מאשר סתם יורה או אפילו מדריך ירי, זה מי שצובע. כל הצבעים שעובדים עם הצבעים של הריסוס וכל זה, כל הצבעים האלה מלאים עופרת. אם אתם אולי זוכרים, היה בעבר מקרים שצבעים לבית היו עם עופרת עד שהוציאו את הדבר הזה. אז אתה אומר שכל הצביעה החיצונית היא בעצם נשארה עם... הייתי תחת הרושם כל צביעת שהוציאו. המתכת, כל צביעת כן. המתכת, Mm, הצבעים האלה עם עופרת, הצבעים בבית כבר לא, אבל הצבעים התעשייתיים הם עם עופרת, ולמעשה כל חוקי העבודה שנועדו להגנה על עופרת התחילו בעצם מצבעים, כי מדריכי ירי זה פסיק בתעשייה של אנשים שחשופים כן, לעופרת, שבאה בעצם מהצבע, או אלה שנמצאים ליד אגזוזים של מכוניות ודברים כאלה. כן, אתה אומר שוב, תזכרו, היה פעם דלק עם עופרת, היום הדלק הוא נטול עופרת, נטול, כן. אבל אותה עופרת שהייתה בדלק אז הגיעה לאנשים לגוף והזיקה להם. אז מה, אז בעל רישיון מיוחד או סוחר נשק, לא רק מטווחים, אז גם הם צריכים מישהו שעוסק בנשק? איציק, אתה נדמה לי אמרת לנו שאתה ממלא מקום, מפעל או היית, ראוי. מה? ממלא מקום בעל רישיון מיוחד, כן. שזה אדם שבא במגע עם נשק יותר מהממוצע. אז מה, אז אריק, אז מישהו כזה צריך, כן, אחרי ספירת מלאי, בוא נגיד של כמה מאות כלי נשק שנמצא במקרה הטוב, נמצא במחסן נשק כזה, אז הוא צריך להשתמש בסבון, המעסיק שלו, רצוי שהוא ירחוץ את הידיים טוב טוב עם סבון טוב. עוד פעם, בוא נעזוב רגע את העופרת. אם אתה סופר עכשיו 100 רובים בנשקייה, הם משומנים, הם מפויחים, והידיים שלך אחרי זה ספוגות בשמן ובפיח. כן, כן, אז אבל שמן ופיח, סבון רגיל יוריד אותם בסופו של דבר, או סבון... רצוי סבון שהוא לא סבון ידיים שאתה שוטף אחרי השירותים. זה סבון שהוא קצת עדין, אתה אומר יותר, שהוא עדין מדי. הוא אני עדין יכול מדי. להגיד שאני משתמש בסבון מכונאים כזה, סבון פילינג כזה עם גרגירים נכון, זה שמוריד מספיק, גריז וכאלה. זה מספיק הוא טוב. מוריד את השכבת אור המזוהמת, פשוט. כן, נכון, בדיוק, בדיוק. זה עושה לך פילינג. כן, אבל מה שאני מבין ככה, כשדיברתם על הזה, אז שאלתי את צ'אט GPT שוב, אז אני מבין שיש פה את הסיפור באמת של המתכות וכל האירוע פה, שסבון רגיל למעשה לא יעזור על מנת להסיר את המתכות ואת החדירה שלהם לדם, ככה צ'אט GPT פה מפחיד אותי.
והוא ממליץ באמת להשתמש בסבון דיליפ הזה כדי שהוא ייקח או ימשוך איתו למעשה את כל המתכות אני לא יודע כמה זה מושך את בתרגום חופשי. המטרות, אבל שוב פעם, מי שעובד בתעשייה חשוף לחומרים הרבה יותר גרועים וכימיקלים יותר גרועים. ומה שאנחנו, אותו סבון עם חול או אבקה או דברים כאלה שאנחנו משתמשים בו, הוא מנקה חומרים יותר גרועים מעופרת. אז עוד פעם, אם מישהו עובד עם עופרת כל החיים שלו, יכול להיות שצריך לשקול את הסבון הזה. אבל לנו, בתור כאלה שבאים, יורים, נוגעים פה ושם בנשק, החשיפה שלנו לעופרת היא לא כזאת, שסבון כזה לא יוריד את רוב העופרת מהגוף שלנו. אני חושב שחלק מהאנשים, בואו ניקח, בואו סתם איזה, בסדר, מפקח או מפקחת של אגף כלי ירייה, שכל היום עוסק בביקורות במחסני נשק, ואפילו לא חושב, אומר, אני לא נמצא במטווח, אני לא חשוף, אוקיי? או בעל רישיון מיוחד כזה. כמו שאמרנו, יש לי נשק, אני רוחץ ידיים אחרי. אבל כמו שאמר אריק, הם מפויחים, והם משומנים, ולא כל השמנים הם שמנים ידידותיים, ובתוך כל הבליל הזה של כימיקלים יש אולי גם עופרת, לא רק. וחבר'ה, תשמרו על עצמכם, מילא זה תחביב, ואתם הולכים פה ושם, וגם במסגרת התחביב אתם מממנים את עצמכם, אז תנהלו את הסיכונים שלכם. אבל אם זה מעסיק שלכם, ואני מניח שבקהל יש לנו גם אנשים שאולי עושים את זה כעיסוק מקצועי, אז אני חושב שלבוא למעסיק ולהגיד, מעסיק יקר, יש חומרים שיעזרו לי להתמגן בצורה טובה יותר. אני חושב שזה מתבקש, אני לא יודע אם החוק מחייב אותו, אבל החוק מחייב להגן על הבריאות של העובד. כן, אני לא יודע לומר באיזה רמה, יש בוודאי אנשים שמבינים אבל בזה. ברמה הכי בסיסית, אם בוא נניח עכשיו, איציק לצורך העניין, צריך ללכת לספור את כל כלי הנשק שיש לו במחסן, לא יודע בארגון, אפילו כן, כמה, כן. אז הדבר הבסיסי שהוא יודע שהוא הולך לספור אותם ולגעת בהם, פשוט זוג כפפות ניטריל שעולה אגורה, ואתה שם את זה על הידיים, סיימת, תזרוק, ואתה צמצמת את החשיפה שלך אני הייתי במאות בספירה אחוזים. כזאת, לא מזמן, והיה חם, ולא רק שלא היה עליי כפפות, אם אפשר היה להוריד את החולצה, אוקיי? היה חם בצורה בלתי רגילה, כל מי שנכח שם הזיע, אז בסדר, כפפות הלוואי, זה באמת אני לא פתרון. יודע אם נגיעה בנשק ככה שנמצא במחסן, באמת לזאת הכוונה במעבר עופרת לגוף, כמו בזמן ירי. אבל תחשוב על זה, אני לא בטוח, אבל אבל תחשוב רגע, סליחה שאני קוטע, מה שאמר אריק, על זה שהוא עומד ליד והוא נוגע וכולי, הרי האקדח הזה, בזמן הירי, הוא גם מתכסה בעופרת. אף בדיוק. אחד לא מנקה אותו בהכרח חיצונית ומוריד עם... אז בוא נצא מנקודת הנחה שהוא מלא. שוב, אני לא מבין בזה מספיק כדי להביע לא, דעה. אני אתה גם חושב לא, במאה אני יכול אחוז. לענות על בסיס מה שכותב כאן צ'אט GPT בנושא הזה, בשאלה די בסיסית ששאלתי אותו, ופה הוא באמת מדבר על מה שאריק אומר על הפיח והשמן והאלה, שבאמת סבון רגיל או סבון טוב יסיר אותם למעשה, מה שיישאר זה האיונים של העופרת שנשארים בגוף ואז הם נספגים ויכולים להיכנס מחזור הדם. כן, הסבון המיוחד הזה, למעשה מה שהוא עושה, הוא מכיל יונים שנקשרים ליוני העופרת, ואז הוא מפנה אותם למעשה, הוא למעשה מעניין, לוקח איתו את המתכת. מעניין. ועוד דבר מעניין זה שיש גם מגבונים שיודעים לעשות את זה. כן, כן, אפשר לשים בתיק מטווח, לאו דווקא... בעודנו מדברים, מסתכל על מוצר שאגב נשלח לישראל, שנקרא D-LED, D-Wipe Disposable Towels, שזה בעצם מגבונים, ויש פה מגבונים ממש, מגבונים אישיים אפילו. הקודם זה דלי מגבונים, כמו שאנחנו מכירים מחומרי ניקוי, ויש פה מגבונים אפילו, תראו, משלוח חינם לישראל, 100 חתיכות ב-72 דולר, פחות מדולר ליחידה, משלוח חינם לישראל. וואלה, לא יודע. אבל פה זה מעלה שאלה אחרת, ואני מפנה אותה שוב לאריק. מישהו בקבוצה כתב, החומרים של הסבון הזה הם יותר גרועים מהעופרת. עכשיו, קשה לי להאמין שהם יותר גרועים מהעופרת, אבל האם, רק אם אתה יודע, האם לא, אז אתה יודע. אני לא יודע, כי אין לי מושג בהרכב הכימי של הדבר הזה, התשובה, כן. אבל צריך לחשוב רק פעמיים שיכול להיות מצב שמה שנקרא שכרו יצא בהפסדו, כי לך תדע ממה הדבר הזה מורכב. כן. אז כן, צריך לבדוק וצריך לחקור וצריך לראות. הרעיון הוא טוב, אבל שוב, אני חושב שזה מתאים למי
חי 24/7 בתוך העולם הזה כן, ונוגע כן, בנשק כל הזמן ויורה כל הזמן. זה שונה לגמרי מאזרח שבא פעם להתאמן, כן. או אחד כמוני שקצת יותר בעניינים, אבל מי טוב, שרוצה שיבושם לו, אבל כן, המינימום, כל אחד שינהל את... סבון מכונאים טוב, ומורידים את רוב איך קוראים הלכלוך. לסבון שקראת לו, זה סבון הכביסה הזה של פעם, לא? סבון. זה עם החתול עם סינטבון. כן, אני זוכר, זה באמת מוריד לך איזה שכבה. כן. אני מזמן לא, בעצם, אני לא יודע, איזה 5-6 שנים לא ראיתי את זה, אבל עבדתי באיזה אין פה מקום אותו ששם סבון. כל פעם הייתי מלכלך את הידיים, היה סבון כזה, הידיים היו יוצאות חדשות. אגב, כששאלתי פה את הצ'אט האם הסבון הזה מזיק, אז הוא כותב, שעוד פעם, שזה לא איזה המלצה רפואית או משהו, כן? אני רק... שבשימוש חיצוני בלבד הוא לא נחשב למזיק, משתמשים בו באופן כללי בעולם במטווחים ובצבא, עלול לייבש את העור, לא לשימוש על עור פגוע וכל מיני דברים בסיסיים, אבל אז מה שמעניין, חוץ מזה שהוא כותב שהוא ביודגרדבלי, סליחה על הזה, מתפרק בסביבה, בטוח לשימוש יומיומי, הוא שאל האם אני רוצה המלצות לאלטרנטיביות טבעיות פשוטות יותר למי שלא רוצה להשתמש בסבון הזה, נו, תגיד לו ואז כן. הוא מציע על מים עם חומץ או מיץ לימון, שהחומציות יכולה לפרק חלקיקי מתכת, זה לא תחליף, אבל זה יותר טוב מסבון רגיל בלבד. טוב, אז מעניין. הנה שיש פה כל מיני דברים ותריחו מעניינים, טוב, תריחו טוב מהלימון. תריחו טוב, כן, ככה, כמו איזה לימון רענן. אין פה על אבקת סודה לשתייה, שאני יודע שמשתמשים בה לדברים אחרים בקרב חיילים, ועוד כל מיני המלצות, אבל זה לא מזיק, זה לא... לקרוא זה נחמד ולדעת, אני מוטרד ממשהו אחר, מזה שאיציק יתמכר לצ'אט GPT. זה, כן, אז אני הרבה לפני הפינה הזאת, אני שואל אותו הכל בערך, זה הבנתי. הופך את החיים לקלים וזריזים, זה מפנה לי לדעתי איזה שעה, שעתיים ביום. כן, האמת שכן, האמת שזה דרך נחמד. אגב, יש עדיין סינטבון, בדקתי. יפה, יפה. אז הנה, האריק ממליץ על סינטבון. טוב, אנחנו... מה אתם רואים? יש לנו... אני חושב שיש לנו זמן לאייטמון נוסף. אפשר אה, להביא את אודטה בתור פינת אורח, עם כל הפינת ניקיון הזה שפתחנו פה. כן, כן, אבל צחוק צחוק, אנחנו... זה... אפרופו עוד מילה בקשר לזה, אני ממליץ לכל מי שמנקה את הנשק שלו ושים כפפות על הידיים, כן, זה תמיד נכון. וזה מוסיף לו עוד שכבת הגנה. כן, כן. זה, חבר'ה, זה החלק, נכון? אתם מכירים את הביטוי בטיחות וגהות? זה החלק של הגהות. בסדר? זה לא שיפול לך משהו על הרגל, זה שאתה תימנע מתחלואה של המקצוע. אם אתם עובדים בזה, וכדאי, וכדאי, אז זה לא שהים שוטף אותך פתאום בגאות? סתם. תמשיך עם בדיח- הצ'אט, תמשיך עם הצ'אט. בדיחה מקורס בטיחות, פשוט תמשיך עם הצ'אט לאט לאט. אז האייטם האחרון שלנו, הוא אייטם שאריק שיתף אותנו בו לפני התוכנית, הוא אייטם ככה מעניין. אני מקצר, כותב, אתה יודע מה אריק, למה אני צריך להציג אייטמים שלך? תספר לנו מה כותב האיש שישן חזק. הוא כותב שהוא או בקצרה, בקצרה, כי הלך הזדקנתי רק לישון שקראתי את ה... בצהריים, ומצא פתאום 4 אנשים שנכנסים לו דרך החלון הביתה. אחד נכנס דרך החלון, וההוא כן. שנכנס פתח לאחרים. והשאלה שלו הייתה אם לשאול אם האקדח מתחת לכרית או לא. כן. אני חושב שהוא שאל האם זה תואם את הוראות החוק. כן. אגב, תכף נקבל, בעקבות הפרק הזה, תכף תקבלו רגולציה על זה שאסור לשים אקדח מתחת לכרית. כן. הנחיות להתקנת כרית. הנחה- כן, זה צריכה להיות כרית בעובי כך וכך מילימטר, וזה טוב, טוב, די. די, באמת ניתן רעיונות. אבל הסיפור, למי שככה לא קלט, האיש הולך לישון, הוא ישן עם אטמים, הוא ישן מאוד חזק, הוא עושה מה שכולנו היינו רוצים לעשות, מרביץ איזה שנץ טוב, והוא מתעורר מתוך איזה ערפל שינה כזה, הוא שומע דפיקות מתוך השינה, ואז הוא קולט שמישהו פותח את החלון, ונכנס לו לבית, ומסתבר שמי שנכנס היה הכבאי והכניס 2 שוטרים ואיש מד"א, ומסתבר שהייתה לו דליפת מים לא מאוד מאוד משמעותית, אבל היא הגיעה לשכנה. השכנה חשבה שהוא התקלח ונפל ואיבד את ההכרה, כי היא מרגישה, היא רואה את המים זורמים ולא עוצרים, אז היא בצדק, כשכנה טובה, מתקשרת לכוחות ההצלה, ואלו חדרו לדירה שלו.
עכשיו, קודם כל הוא שאל שאלה מעניינת, האם למשטרה מותר במצב כזה להיכנס אליך לבית? התשובה היא כן. התשובה היא כן, התוכנית הזאת זה לא המקום, אבל תהיו רגועים שמותר לשוטר לעשות את זה, והוא בעצם הופך להיות מפקד האירוע, והוא נותן הנחיות לכב"ה לפרוץ במצב הזה. קיצור, זה חוקי. אבל שאלת הכרית הלא ממוגנת, האם מותר להיות עם נשק בכרית? אני לא מכיר הנחיה שאומרת שכאשר הנשק לא נמצא עליי, הוא חייב להיות בכספת, אם אני לבד בבית. לא מכיר הנחיה כזאת, אבל לא יודע, מישהו מכם מכיר משהו שאני מפספס? אני לא מכיר הנחיה כזאת, אבל אפרופו, שנייה לפני התוכנית, דיברתי עם בעל מפעל שמייצר כריות, אז אני יכול לתת לו אולי רעיון לייצר כריות לנשק. כרית ביומטרית. אני חושב שבסוף אנחנו חכה מבינים להנחיה, חכה להנחיה. שהנשק צריך להיות בשליטתך, בהשגחתך. היה כן, אפילו תקופה שדיברו, שגם אם אתה משאיר אותו על תיק, שהוא בהשגחתך, באיזשהו טווח סביר שאתה יכול לנהל אותו, זה בסדר. אני לא יודע אם זה נכון גם היום או לא, כי אנחנו מבינים שאנחנו הולכים ומסלימים בעולמות הפיקוח, אבל בסופו של דבר, אני נורא חושב שזה, אתה יודע, לפחות ברמה האישית, תלוי, אתה יודע, עם מי אתה ישן, מה שנקרא, מי מסתובב בבית, יש ילדים, אין ילדים, מה יקרה אם הסתובבת ימינה, הסתובבת שמאלה, כאילו יותר בהיבט של מניעת גישה, ולאו דווקא בהיבט של גניבה, או אפילו כן. משהו מהסגנון הזה. אבל אני חושב שכל פה, אחד צריך לנהל בסוף את הסיכון מול האיום שלו, איפה הוא גר, באיזה קומה הוא, מה הסבירות, אז יש פה הרבה משתנים שדיברנו עליהם יותר מדי פעמים. גברת אפרופו מפתח הסיפור, תקווה עם הבוידם, אם אתה זוכר את המשחק עם רוח החרב, לא, הארוך שלנו. עם בקומה חרב 8 עם בבוידם, החרב. מה זה היה שם, כן? אפרופו יצא הסיפור, מעליית גג. מישהו שגר בבית עם קומות, והוא השאיר דברים חשופים, השכנים שלו הביאו מין כזה מנוף להעביר דברים, והמנוף ירד 2 קומות, מישהו קפץ לו למרפסת, נכנס הביתה, גנב, יצא מהדלת והלך. וואלה. תראו, זה שאתה צריך לאבטח את הנשק בכספת כשאתה לא נמצא בבית, אני חושב שזה מאוד מאוד ברור. אבל מה קורה עם הנשק כאשר אתה נמצא בבית לבד? אני מדגיש לבד. אם יש בני משפחה בבית, מן הסתם אה, אתה לא יכול להשאיר את הנשק חשוף. אגב, אני אספר לכם מקרה טרגי, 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 נוראי, שלא חלילה יקרה לאף אחד מאיתנו, אבל מישהו שהלך לשירותים בבית שלו, והשאיר את האקדח מחוץ לשירותים, ובן משפחה שלח יד בנפשו עם האקדח הספציפי הזה, בזמן שהוא היה בשירותים. אז אפילו לשים את האקדח על השידה לשנייה, ללכת לעשות פיפי, אה, תשימו לב, שימו לב. אבל אנחנו מדברים על מצב שבו אדם נמצא בבית, ובוא נגיד שבני המשפחה שלו בחו"ל, בסדר? זה לא שמישהו עכשיו יכול להפתיע אותו ולבוא. ומבחינת ההנחיות, עברתי עכשיו על מסמך שנקרא מצגת אחידה מעודכנת, בעדכון האחרון, ב-12 לשמיני 25, נדמה לי שזה העדכון האחרון. זאת אומרת, זאת המצגת שעוברת בחידושי רישיונות של אגף רישוי כלי ירייה, והיא מבטאת את ההנחיות בנושא הזה. וחבריי כאן שהם גם מדריכי ירי ומכירים את המצגת הזו טוב ממני, תרגישו חופשי לתקן, לעדכן וכולי. ואני נמצא בשקף 23 מתוך כמה שקפים יש? יש פה לא מעט שקפים. ובשקף הזה כתוב: נשיאת נשק תהיה באופן שמבטיח ככל האפשר מניעת חטיפתו ושימוש בטוח ויעיל. לדוגמה, נשיאה באופן סמוי מתחת לשכבת בגד, תוך הבטחת הנשק לנרתיק או לגוף. במידה והנשק נישא בתיק, יש לעשות שימוש בתיק המאפשר קיבוע הנשק במהלך הנסיעה, נסיעה וכולי. לא מדברים פה על נשק בבית. לא מדברים פה על נשק בבית. אה, תראה, יש רמת סבירות מסוימת שצריך, שאי אפשר מה זה המילה שהשתמשת בה? סבירות? אני לא מכיר סבירות. את זה. בהקשר של נשק אני לא מכיר, לא מכיר סבירות, סליחה. תראה, יש פה כמה דברים. אם אתה עכשיו שם את הנשק שלך בא הביתה, שמת אותו בכספת, אתה עלול להיות במצב שאתה צריך אותו בבית ולא תספיק להגיע אליו. אם ובוא אתה... לא נשכח, רגע, רגע, אני אפתח סוגריים, בוא לא נשכח שהכספת שהיום מהווה את התקן, צריכה להיות מקובעת לקיר בטון,
בשתי נקודות עיגון, אז בחדר השינה אולי אתה בכלל לא יכול להתקין אותה. סליחה. כמעט בכל בית שיש בו קירות רגילים אתה לא יכול להתקין אותה, אז הסיפור של ההתקנה שלה זה כבר סרט אחר. אז יכול להיות שהכספת היא לא יכולה להיות בחדר איתך, וזה עוד יותר מחזק את הנקודה שאתה אומר, שאתה אז תצטרך אותו. כן, אז עכשיו אני לא רוצה לפתוח לרגולטור שלנו עוד רעיונות, אבל יש מגירות ננעלות ודברים כאלה שאפשר לשים בתוכם את הנשק שאתה לא, אתה בבית. אבל שוב, אני כמו איציק, בגלל שאני במבנה של הבית שלי ובמקום שאני גר בו, הנשק עליי כל הזמן. אני אתן כן רעיון לרגולטור, אני אתן לו לדעתי רעיון טוב, אני אמרתי את זה גם בתוכנית בעבר, שכאשר אני לא נמצא בבית, הנשק שלי נמצא בכספת שעומדת בדרישות, אבל כאשר אני כן נמצא בבית, הנשק נמצא בכספת ביומטרית שהיא בפתיחה מהירה, שמקובעת לקיר לידי, אבל היא לא עומדת בדרישות. אני לא אבל, רציתי להגיד את זה כי בסוף יתקעו לנו את זה. אבל שידרשו עוד כספת. בדיוק. אבל היא כספת נפלאה שקניתי לפני מספר שנים, והיא נפתחת לפי טביעת אצבע, היא נפתחת מאוד מהר ובשקט ואין את הטוט טוט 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 שאתה מקיש את הקוד. אני חושב שזה פתרון נהדר, אבל שוב, בואו, לכל דבר כזה ישאלו את זה כמה מאות שקלים. גם לי יש כזאת כספת, ובטיפשות שלי קניתי את הקטנה מדי. והאקדח שלי לא נכנס בפנים. טוב, אולי מישהו מהצופים ירצה, הנה, אפשר לפנות לאריק, כספת יד שתיים, היא זרוקה, הוא אבל אני חשבתי שאתה מציע פה החלפת אקדחים. אני לא אקניק גלוק 43 בשביל הכספת הזאת. אבל היא מגיעה עם חתיכת צודק, תקנה כבל, סמית שילד, סתם, סתם. היא מגיעה עם כבל פלדה כזה שאתה יכול לקשור אותו הנה, אתה לאיזה רואה, עושה שיווק או ישר, משהו עושה כזה. שיווק. לא, בקיצור, מי שרוצה כספת, לא, תראה, מי שרוצה שכבה נוספת, אז יופי. אני עוד פעם, אני לא מכיר הנחיה שמחייבת אותי לשים את האקדח בכספת כאשר אני לבד בבית. יחד עם זאת, ברור שאתה ורק אתה אחראי לנשק שלך, ואם חלילה פתאום המנקה באה היום ולא איזה, ויש לה מפתח, ואתה טעית וחשבת, והיא עכשיו מוצאת את הנשק וקורה משהו, או לא יודע מה, קחו בחשבון שיש אחריות. ופה אותה כספת, נקרא לה משנית, שכן מרחיקה את הנשק מכל גורם אחר, כאשר אתם נמצאים בבית, אני מדגיש, יכול להיות פתרון טוב, אבל שוב, כל אחד וכיסו, כל אחד וצרכיו, אני בוודאי לא יכול להמליץ לאף אחד לעשות משהו שאני עושה. אנחנו נעצור כאן, חברות וחברים. אנחנו קוראים לכם שוב, שאם יש לכם נושאים שאתם רוצים להגיב להם לתוכנית, לעשות זאת בקבוצת הפייסבוק כלי ירייה בישראל. אנחנו מודים לכם על ההקשבה ועל הצפייה. לאריק בן יהודה, לאיציק צ'יפרוט, אני פרי נובוטני, נתראה בתוכנית הבאה.